טוב, צהריים טובים לכולם. נעים מאוד, שמי צח, אני ראש המסלול לילדים ונוער בסיכון. איתי פרופסור אמנואל גרופר. אמנואל, אתה רוצה להציג את עצמך במילה אחת? כן, אני סגן דיקן הפקולטה למדעי הרוח והחברה בקריה האקדמית אונו, וגם מנהל אקדמי של הקמפוס שלנו בחיפה. אנחנו מאוד שמחים שיהיה, תודה אמנואל, אנחנו מאוד שמחים שכולם הצטרפתם אלינו. המושב שלנו עוסק באמת במשולבים בחברה, שאנחנו חושבים כולנו פה לדעתי בגישה הזאת, שבסוף מטרתנו היא לייצר הזדמנויות ושוויון הזדמנויות, לשלב בחברה, להיות קהילה אחת, גם שיש לנו צבעים, דעות ועמדות שונות, וגם אם אני מגיע מכפר או מעיר, או ממקום מסורתי, או כל צורה אחרת. המושב הזה יעסוק, הוא מאוד מאוד מעניין ומאוד מלא, אנחנו נשדל גם לראות שאנחנו מנהלים את כולם ביחד, אבל חשוב להגיד ולפתוח ולהגיד ברכות, יש לנו שני זוכים במושב שלנו, לאות אונו, לחינוך בלתי פורמלי, ירון כנר, ברכות על מחקר ראוי, צריך לומר שאתה ועדת חוץ גדולה מאוד, אז ברכות לירון. תודה רבה. וברכות לדוקטור ברוך ברעב ולפרי על היזמות המהממת שלכם. אז ברכות לזוכים, אנחנו שמחים שאתם איתנו בפורום הזה. אז תודה לכל מי שהצטרף אלינו, אנחנו נפתח את הפאנל שלנו עם חיים מויאל. חיים מויאל הוא ראש אגף א' לילדים ונוער בסיכון במשרד החינוך. חיים, אנחנו שמחים מאוד שאתה פותח איתנו וצריך להצטרף אלינו. חיים ביחד עם אברהם חיון, שהוא מנכ"ל ושותף ומייסד של ארגון סחי, שזה סיירת חסד ייחודית, ידברו על עולם השילוביות וההזדמנות שאליה אנחנו שואפים לתת. בבקשה חיים, הבמה שלך. שלום לכולם, אני שמח ומאוד מתרגש להיות בכנס הזה. בכלל, אני מצטער על הצרידות שלי, קצת חולה, אז אשתדל לדבר קצת יותר בקול, ואז הכל ייעלם ונלך למיטה. ובכל אופן, מאוד מאוד שמח המפגש הזה בתוך הכנס הכללי של העתיד החינוך הבלתי פורמלי בתוך מרכיבים של שותפויות. אני רוצה להתחיל דווקא במילים שלי, להתחיל בסיור שעשיתי אתמול בסגב שלום, מועצה מקומית בדואית בדרום, ופגשנו שם מספר פעולות שאנחנו עושים כאגף. אני תכף אדבר גם דרך זה גם על אגף עצמו. פגשנו שם תלמיד שהיה בכיתת מבר, זה חלק מהפעולות שהאגף עושה, שהיום הוא מנהל חטיבת ביניים. פגשנו שם תלמיד של תוכנית הילה, שפרש מבית הספר, נשר מבית הספר, והיום הוא יזם חברתי שעושה שותפויות וחיבורים בין סגב שלום למגזרים יהודיים ואחרים. פגשנו שם מורה למתמטיקה שנשר והוחזר לבית הספר דרך קידום נוער, ובסופו של דבר הפך להיות מורה למתמטיקה ביחידה לקידום נוער. את כל זה אני מספר כדי להגיד בעצם את הפעולות הייתי אומר מרכזיות שהאגף מטפל בהם, גם על העניין של פעולה על רצף הסיכון, כי הסיכון הוא לא נקודה אחת, אנחנו פועלים על רצף הסיכון, על רצף היום, וכמובן רצף המענים. האגף מטפל ב-300 בני נוער, על כל הרצפים, כמעט מגיל לידה ועד התיכון, ונותן מענים, ופה הדברים המעניינים, מענים פורמליים
ומרבית המענים הם מענים לא פורמליים, הם מענים שמצטרפים לתוך המענים הקיימים. 300,000 אומרים לי פה, אני אמרתי 300 תלמידים, התכוונתי ל-300,000 תלמידים. 350,000, כן. בכל אופן... לגדל כל רגע. 300,000. בכל אופן, הפעולות המרכזיות שהאגף מטפל בהן, הן כל מה שקשור לנשירה. האגף עושה פעולות מאוד מאוד מרכזיות, ומי שמכיר, אני לא, אין לי הרבה זמן כדי להביא את כל האינפורמציה, אבל כל הפעולות שנעשו לאורך השנים, בטיפול בנשירה גלויה, ובשנים האחרונות ובשנה הזאת ובשנים הבאות, ביתר סט, בכל מה שקשור לנשירה סמויה. אנחנו בונים כלים שאמור לאפיין לנו, ולאתר לנו נושרים סמויים, כדי לתת להם מענה. אבל הנשירה היא הדבר המרכזי שאנחנו מטפלים בו, וביחד עם זה, מהרגע שהצלחנו למנוע את הנשירה, אנחנו לא עוצרים שם, ואנחנו מבקשים להביא את הילדים על רצף הסיכון להישגים לימודיים. וההישגים הלימודיים יש להם משמעות מאוד מאוד גדולה, בכל מה שקשור לתפיסה שהאגף פועל דרכה, והיא הפדגוגיה הטיפולית. שהמהות של הפדגוגיה הטיפולית בעצם, שהכלי הטיפולי המרכזי היא הפדגוגיה. הכלי הטיפולי שיביא את השינוי, גם שינוי התודעה, וגם השינוי ההתנהגותי, וגם בסופו של יום, התרומה הייחודית שסחי אברהם יציג פה, להפוך מי נתרם לתורם, להיות כזה, שהוא יוזם תרומה ולא מחכה להיות נתרם על ידי החברה. בתוך המרכיב הזה שאנחנו בעצם מנסים לעבור מסיכון לתלמידאות. ממצבים אנחנו מטפלים בהרבה מאוד ילדים, שכשהם מגיעים אלינו, הם מגיעים עם כישלונות מאוד מאוד גדולים בתחום הלמידה, אני אומר שוב פעם, מנענו את הנשירה שלהם, כי לפני 30 שנה הם היו נושרים. מנענו את הנשירה שלהם, הם נכנסים לתוך מסגרות האגף עם ציונים שליליים, עם ביקור סדיר בעייתי, הרבה מאוד בעיות התנהגות, ומסיימים אותו בכיתות מבר אתגר, מרכזי חינוך טכנולוגיים, תוכנית הילה, מפתנים, מסיימים את המסע הזה, ואני קורא לו מסע כזה, ממש מסע מסיכון לתלמידאות, מסיכון ללמידה. הם מסיימים את המסע עם תעודה משמעותית. התעודה המשמעותית או הלמידה, מבחינתי המשמעות הגדולה שלה, הוא או היא שינוי התודעה. ושינוי תודעה ממצב שבו אתה תלמיד, נער, מתבגר, שהחוויה שלך היא חוויה של כישלון, הלמידה הופכת את החוויה לחוויה של הצלחה מצד אחד, ומצד השני מגבשת את התפיסה שלך כאזרח תורם בכל המרכיבים שאנחנו, ושוב אין לי זמן לפרט את כל המרכיבים הללו. אני רוצה לעשות לך שנייה אחת ברשותך. בבקשה. סליחה שאני מפריע, מילה אחת בשביל להדגיש את מה שאתה אומר. אתה בעצם אומר, תגיד לי אם אני מבין אותך נכון, שהמסע שאתה מדבר עליו, אותו מסע ממצב שנשירה, למעשה כל התהליך שמניע, הוא למעשה השילוב. אתה מדבר על השכלה ככלי טיפולי וכלי של מינוף. אבל יותר מזה, ותגיד לי פה אם אתה תוכל לעזור לי גם לעבור לאברהם, אם אתה מציע, אם אתה בתור ראש התחום הזה, ראש האגף, ואתה ממש אמרת את זה, דיברת שהתפקיד שלנו שינוי תודעה. אז מה ההצעה שלך לנו כאנשי חינוך, כי כולם פה אנשי חינוך, מה בעצם התפקיד שלנו בתוך המהלך הזה, שוב בהקשר שאנחנו מדברים על שילוב בחברה? אני
אני רוצה, אולי צריך ברשותך עוד מושג אחד שהוא מאוד מאוד חשוב לי לשים אותו בתוך הפדגוגיה הטיפולית, והוא בא דווקא מעולם הטיפול, והוא כל הנושא של מרחב פוטנציאלי, שוויניקוט הביא אותו לעולם. אני לא ארחיב שוב פעם את הדיבור מה זה מרחב פוטנציאלי, אבל אני אגיד שני דברים שהם מאוד מאוד מרכזיים להגדרה הזאת. הכותרת של העבודה הראשונה שלי בתחום של פדגוגיה טיפולית היה בית הספר כמרחב פוטנציאלי. אתה שואל אותי, מה אנשי חינוך צריכים לעשות? נכון. בעצם צריכה להיות תנועה מתמדת בין מציאות לדמיון. בין המרכיב הזה, תחשבו רגע, תדמיינו שנייה, שמגיע תלמיד עם 10 שליליים לתוך כיתת אתגר. 10 שליליים בכיתת ת. עכשיו המורה צריך לשחק בדמיונו, שהתלמיד הזה, הרי זה כמעט בלתי אפשרי, יגידו לנו הרבה מאוד אנשים, ומהרבה מאוד תחומים, ילד עם 10 שליליים, פתאום לצאת אחרי 3 שנים עם תעודת בגרות אוניברסיטאית. והמורה בעצם צריך לשחק גם בתוכו וגם עם התלמיד, בין העשייה הקונקרטית של למידה, לבין הפנטזיה, שהוא רואה את התלמיד שלו מסיים עם בגרות. הפעולה הזאת, כפי שוויניקוט מדבר אליה, בעצם נעשית בחיבור בין האמא לתינוק. ואנחנו מציעים שהמורים שעוסקים עם נוער בסיכון, אני חושב שבכלל, יחזיקו את החוויה הזאת בשביל התלמידים שלהם, מכיוון שהפעולה של ההחזקה, הפעולה של התנועה, בין שהיא פעולה משחקית בהקשרה, הפעולה של ההחזקה תהיה כזאת שבסופו של דבר התלמיד יוכל לראות אותו מצליח להגיע ליעדים שלאט לאט הופכים להיות יעדים שלו, ובשלב הראשון הם יעדים של המורה. ולאט לאט הם מתחברים והופכים להיות ליעדים משותפים. אני יכול להגיד שאם אתה בעצם אומר לנו שהתפקיד שלנו הוא בעצם לייצר את אותו מרחב פוטנציאלי לנער, שקודם כל אנחנו צריכים לייצר לעצמנו להאמין, לראות את העתיד שלו ואז להעביר את זה אליו, אני חושב ש... אבל אני רוצה גם להפריע לך שנייה, חיים. קודם כל, אני באמת שמח על ההשתתפות של כל אחת ואחד מכם, ובמיוחד על ההשתתפות שלך, אבל אין ספק שהעקרונות האלה שאתה מדבר עליהם, הם מחייבים שימוש בעקרונות של החינוך הבלתי פורמלי. זאת אומרת, המורה שייצר מרחב פוטנציאלי, הוא חייב להשתמש בעקרונות של החינוך הבלתי פורמלי, כדי לייצר אווירה אחרת, לייצר מוטיבציה אחרת, לייצר בית ספר מסוג אחר. ואני הייתי שמח, לו היית יכול גם לומר כמה מילים, על הקשר בפדגוגיה הבלתי פורמלית, כחלק מאותה פדגוגיה טיפולית שאתה מדבר עליה. אני אעשה עוד, תראו, הזמן, כפי שצריך ככה מרכז אותנו לתוכו, אז אני לא מרחיב יותר בתפיסה עצמה על כל המרכיבים שלה, אבל לעצם השאלה, אמנואל, קודם כל אני מסכים, אם אנחנו מדברים על משחק רגע, לצורך העניין, משחק רגיל, שנעשה הרבה מאוד פעמים, בכלים בלתי פורמליים. אם אנחנו מסתכלים על תנועות נוער, שהרבה מאוד מהפעולות הבלתי פורמליות הופכות להיות לכלים מאוד מאוד משמעותיים בעתיד, של חיבור לאנשים, עבודה בקבוצה, פתרון בעיות, בנייה, יש כל כך הרבה מרכיבים שנעשים מתוך הפדגוגיה הבלתי פורמלית לתוך המרכיב הזה של הפדגוגיה הטיפולית. כלומר, מה שאני מנסה להגיד, שאם לא נשתמש בפדגוגיה בלתי פורמלית, אז אנחנו נישאר בציר של הפדגוגיה הנורמטיבית וכו' וכו'. הרעיון המרכזי, ויכול להיות שפה אנחנו גם, תוך כדי אני אומר משהו שאני חושב עליו תוך כדי ההערות שלכם, זה שעצם זה שאנחנו... עצם זה שאנחנו בתוך הכיתה
צריכים לייצר מנגנונים שהם מנגנונים אחרים לגמרי בתוך תהליך הלמידה, למשל כמו שאני אומר תהליך משחקי, אירועים חברתיים כאלה ואחרים, פעולות מחברות בין הילדים בתוך הקבוצה ועוד כהנה וכהנה. הטענה שלי שבלי המרכיבים האלה כמעט יהיה בלתי אפשרי ללמד את הילדים שאני מדבר עליהם, ולכן צריך להיות את החיבור. אבל אני חושב שאולי עוד משפט אחד ובזה אני אסיים, צריך מבטיח של הגמור. ואולי זה מתחבר למה שאתה מכוון אליו עמנואל, אבל אולי לא. אנחנו לוקחים ילדים, ואני מדבר רגע על הקצוות, ילדים בחסות הנוער, ילדים בכלא, ילדים ששרדו את הרחוב, ואנחנו באים ואומרים, הכלים שפיתחתם ברחוב, הכלים שלמדתם ברחוב, הם יהיו כלים שישמשו אתכם בלמידה. ואם תעשו היפוך, אנחנו עושים את זה גם במציאות, בכל מיני תוכניות שיש לנו, אם תעשו את זה בתוך הלמידה, אם המורים יבינו שכשאני עובד עם ילד שעשה אירוע עברייני כזה או אחר, ואני יכול להשתמש כדי להעצים אותו, ומשם להוביל אותו לתודעה אחרת, בסופו של דבר, הסיכוי שלו להתערות בחברה, להפוך להיות תורם משמעותי. סגב שלום, היו שם, כמו שאמרתי, מורים, מנהלים, יש להם רופאים שלמדו בכיתות, ויש לנו הרבה מאוד קבוצות של ילדים, עשו מחקר מדהים בבנק ישראל על כיתות מב"ר, החוקר הראשי שלו היה תלמיד מב"ר. כלומר, יש פה... אני חייב לעצור אותך, אני מצטער. מאוד מאוד משמעותי, בבקשה. אז חיים, תודה רבה קודם כל. באמת השילוב הזה של הקורנות הבלתי פורמלי ביחד עם השכלה ככלי טיפולי וכלי למינוף חברתי הוא מאוד מאוד חשוב. מהבחינה הזאת באופן טבעי אנחנו עוברים באמת לאברהם חיון שעובד ביחד גם עם האגף לילדים ונוער בסיכון. אברהם, הבמה היא שלך. תודה רבה צח, וכמובן חיים היקר, זה באמת לנו כבוד גדול גם להיות פה קצת להציג וגם לעבוד עם האגף שדובר על המספרים, אני לא צריך להגיד את זה פה, אני חושב שכולם מבינים שזה כנראה האגף הכי חשוב במדינה לעתיד שלנו ואיך אנחנו עושים את הפעולה שם, כי 300,000 זה הכוח שזה. ואני אמשיך מיד מחיים, אני חושב מה שעלה פה הרבה פעמים של השינוי תודעה. אז אני חושב שאני אתן טיפה רקע על סחי. אז סחי זה בעצם סיירת חסד ייחודית, למי שלא מכיר, שמה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם עושים בדיוק את מה שאת הפעולה שחיים דיבר עליה. אנחנו בעצם הופכים את המשחק ונותנים לבני הנוער להיות הנותנים, זאת אומרת, מלכתחילה הופכים את המשחק בצורה שהיא מאוד מהירה ומאוד חזקה, אני תכף ארחיב על זה, וגם בהקשר של המרחב הפוטנציאלי, אני חושב שזה בדיוק מה שתואר פה, זה בדיוק הדבר, זאת אומרת, מה שאנחנו רוצים זה לייצר להם רגע מרחב שהוא לחלוטין שונה מכל מה שהם מכירים, מכל המקומות שאמרו להם שהם נכשל, או מכל הבעיות שיש להם בבית, או במציאות, או ברחוב, רגע לייצר להם מרחב שבו מתעסקים בטוב, רואים את הטוב, ובעיקר שמים את הדגש עליהם עד כמה הם טובים. בעצם מראים להם שסומכים עליהם, מראים להם שהם יכולים להיות שותפים לדברים גדולים, והם יכולים לעשות שינוי אמיתי בעולם, לשנות חיים של אנשים, על ידי זה שנותנים להם את האפשרות, וזה בעצם מה שאנחנו באים לעשות, לבוא ולהנגיש להם את הנתינה, ולתת להם את התחושה שאני משער שכמעט כל מי שנמצא פה בזום ובעולמות של החינוך והעשייה החברתית, חלק מהסיבות באישי שלנו זה שאנחנו רוצים להיות בנתינה, אנחנו רוצים להשפיע על חיים של אנשים אחרים, כי בסוף אנחנו מבינים שלנו זה עושה הכי טוב, והמטרה שלנו זה בעצם להנגיש את הפעולה הזאת ואת התחושה הזאת ואת ההבנה הזאת לבני הנוער
כבר בגיל מאוד מאוד צעיר, שהם התחילו, ככה כמו שעשו לנו באיזה תזה, ויש עכשיו מחקר, אני משתמש במילה, להתמכר לתחושה הטובה הזאת, שאני לפחות בשם עצמי מדבר, לי עושה טוב, ואני רק רוצה יותר ויותר ממנה. אברהם, אני רוצה אותך שנייה אחת ברשותך, גם כי יש לנו מעט מאוד זמן, וגם כי הנחת עבודה שכולם מסכימים איתך, להיות... אבל מה הערך המוסף שמה שאתם עושים, עוד מעט גם אופרי, שעושה מחקר מעקב כבר שנתיים, יכול לדבר יותר על, על מה ראינו. אבל מה ה-added value, המסר שלך לכולנו, של מה שקורה אצל ספאחי, שנוכל גם לשכפל את זה במקומות נוספים? בהחלט. אז באמת, במסגרת זמן כזאת קצרה, אני צריך לקחת בפינצטה, אני הייתי אומר, אחד, אנחנו... לא מחכים, הרבה פעמים מדברים על לעבור תהליך ולחכות, ובעוד שנה שהילד יהיה מוכן, נתחיל להתנדב. אנחנו באים לשכונות הכי קשות בישראל, פוגשים את הילדים ששוטטים בפארק, כבר בלילה הראשון אומרים להם, תקשיבו, אנחנו רוצים לחלק אוכל למשפחות שאין להם, ואנחנו צריכים אתכם כשותפים. אנחנו צריכים אתכם שתהיו הסיירת חסד, שעושה את זה במתן בסתר, בלי שאף אחד ידע מזה, ובעצם נותנים להם את האפשרות הזאת לעשות את אחד המעשים ההירואיים, הגדולים, ובעיקר גם לבחור. זאת אומרת, אומרים להם, סומכים עליכם שאתם יכולים להוביל את המהלך הזה? אז מה שנקרא, מתחילים בהכי מהר, ואז מגבירים קצב. שזה, אני חושב, חלק ממה שאנחנו בעצם חווים, שהבני נוער מוכנים לזה. אני גם אגיד, בתוך מבט, התחלנו את סחי לפני 13 שנים, יש לנו אלפי בני נוער שעברו בפעילות, אלפים פעילים כרגע, הדבר פשוט עובד, זאת אומרת שבני נוער נותנים להם את האפשרות להיות בנתינה וסומכים עליהם, הם עושים, התהליך יכול להיות מאוד מאוד מהיר, וגם ההשפעות, תכף אופרי תרחיב על זה, רואים אותם מאוד מאוד מהר, בעצם איך זה משפיע על הנער, זה יכול להיות שבתוך כמה פעולות הוא כבר מתחיל להכיר את הטוב שגלום בו, אז לשאלתך צח, אני חושב שבאמת להתחיל מהר, ואז רק להגביר את הקצב, להיות בטרסט ואמון אמיתי על בני הנוער שהם מסוגלים, כי בסוף אנחנו משדרים להם את זה, אם אנחנו באמת מאמינים בהם ובאמת נותנים להם את המושכות. אני רק אגיד שאני מזמין את כולם לבוא לראות פעילות של סחי, שלצורך העניין, אני גם רוצה להפריע לך שנייה, לומר שלהוסיף לזה מימד נוסף, אני במשך הרבה שנים הייתי המנהל החינוכי של עליית הנוער, והאימא של עליית הנוער, הנרייטה סולד, קבע כבר בשנות ה-40 את העיקרון הזה בקליטת עלייה, להפוך את הנקלט לקולט. זאת אומרת, עיקרון מאוד דומה למה שאתה מדבר כרגע, הוא נכון גם בנושא של קליטת נוער עולה, שאחד האמצעים הוא, להפוך את הנקלט לקולט כאמצעי לקליטה טובה יותר שלו. לגמרי. ואברהם, לפני שאנחנו עוברים גם לאופרי, אני רוצה להדגיש משהו שאמרת, דווקא בדרך כלל יש לי שאלה על זה, אבל דווקא פה לשים על זה מרגר צהוב, כי גם אתה, גם חיים, גם אמנואל דיברתם על זה, זה לסמוך על הנערים. זה כל כך משמעותי, שבעצם התפקיד שלנו, שאותו חיים דיבר עליו על אותו מרחב פוטנציאל, לסמוך על אותם נערים, זה סוויץ' בעולם מבוגרים כהתחלה, ולא להמתין שהם יעברו שלבים, אלא לתת להם מיד, כמו שככה אמנואל דיבר, ונצטט את יתר סולד. אז אברהם, אם יש לך עוד משפט אחד שאתה רוצה להגיד, ואם לא, אנחנו, זו הזדמנות טובה להציג את אופרי. אז אני אתן לך במה אם אתה רוצה להגיד במשפט אחד סיום, ואם לא, אני עובר למחקר. בטח, אז אני רק אגיד שבאמת זה המקום של האמון והזה, ובסוף לזכור שבמודלינג הזה, אני חושב שהשינוי תודעה, כמו שאנחנו מדברים, שאנחנו רוצים להעביר את הילדים, אז הוא צריך להיות קודם כל גם אצלנו המחנכים, בשינוי תודעה אמיתי, שאנחנו סומכים עליהם באמת, זאת אומרת, לבדוק שבאמת אנחנו עברנו את השינוי תודעה הזה, ואנחנו באמת מאמינים בהם עד הסוף, ברגע שאנחנו שמה, הם מרגישים את זה, והשינוי תודעה עובר אליהם. תודה. מעולה. תודה אברהם, הוספתי לצדך את אופרי הדרי קרמי. אופרי חוקרת, צעירה ומוכשרת, שמעבר כך שהיא חוקרת בקן רשי וברמרה, בשנתיים האחרונות היא מלווה את מחקר הערכה של תוכנית סחי,
ואופרי, נשמח לשמוע מהצד שלך ככה איך הדברים מתחברים, אז הבמה היא שלך. שלום, אני יכולה לשתף את המצגת? כן, כן, בטח, הכל מוכן לך. רואים את זה? בסדר? כן, רואים כפול גם את שני השקפים, אבל רוצים זה, חבל היה הזמן. אוקיי, אז המחקר שאני מדברת כל שנתיים, ניסינו להבין באמת את השפעת הפעילות של התוכנית של סחי, שאברהם הציג לפני רגע, על בני הנוער שמשתתפים בתוכנית. אז מה בעצם אנחנו רוצים לדעת? אנחנו רוצים לדעת את ההשפעות והקשרים על ה-well-being של הנערים והנערות שמשתתפים בתוכנית סחי. זאת אומרת, כמה ה-well-being שלהם עולה? התחושת המסוגלות, השייכות, האוטונומיה. והדבר השני זה ההשתלבות שלהם בחברה הישראלית. עד כמה הם משתלבים בחברה הישראלית? מכיוון שהזמן קצר, אני רצה על זה, ועצרו אותי אם רצתי יותר מדי. בעצם המחקר כלל וכולל שלושה שלבים. בשלב הראשון זה היה מחקר חוטנים את השש, שבו ראיינתי רעיונות עומק עמוקים עם כל השכבה של סחי, שזה כל השכבות של סחי, זה אומר מהנערים, דרך המדריכים שנקראים צ'יפים, כל קבוצה מקבלת מדריך שנקרא צ'יפ, הרכזים של אותם מחוזות, כל שכבת ההנהגה, שזה כמובן אברהם המנכ״ל והנשיא עודד בייס וכל מי שאחראי על סחי, כולל אנשים מבחוץ, שזה מתנסים, עיריות. יצא לי ככה, זה היה תקופת קורונה, אז לכולם היה זמן לדבר איתי בטלפון. מתוך זה הצלחנו להוציא 16 מדדים, מדדי מחקר. מה שמדדנו זה בעצם את התחושת אחריות, התמדה, משמעות, דרך הנתינה, רגישות לחברה, שייכות, מסוגלות, הירידה באלימות, החיבור לקהילה, המחויבות ללימודים, הדימוי עצמי, המנהיגות. זאת אומרת, לקחנו 16 מדדים וכל מדד כזה, ניסחנו אותם לשאלות ובדקנו. בשלב השני, זה היה שאלון סחי, זה נקרא T1, כי זו הייתה המדידה הראשונה, בגלל שזה נעשה בקורונה, זה החלטנו שנה אחרי, שזו השנה הזאת, זה קורה עכשיו, לבדוק את זה עוד הפעם. אז כרגע אני אתן לכם את הממצאים של השנה הקודמת. שאלון סחי כלל שאלות על כל אחד מהמדדים שמניתי קודם, לבני ובנות נוער שמשתתפים בתוכנית. שאלנו אותם בעצם שאלות מהספרות על המדדים האלה, בנוסף יצרנו שאלון לקבוצת השוואה, קבוצת השוואה זה היה בעצם חבר מביא חבר, כל חבר בסחי יביא חבר שלו, שלא נמצא בסחי. מה שיצר לנו, קבוצת השוואה כמה שיותר דומה לקבוצה של החבר של סחי, מאותה שכונה, מאותם בתי ספר, ניסו לנו ככה להתאים אותם כמה שיותר, אז ככה שנוצרו לנו שתי קבוצות פה. בנוסף, פיתחנו שאלון לבוגרי התוכנית, אלה שכבר לא, הם לא נחשבים בני נוער, אלה שהיו איתנו עד גיל 18, ועכשיו הם נחשבים בוגרים. עשינו בשלב הזה גם מחקר איכותני למורים של אותם נערים של סחי, והעברנו גם שאלון לאותם מורים, וגם מחקר איכותני על ההורים של הנערים. בשלב השלישי, שזה השלב שקורה עכשיו, שלב סחי T2, אנחנו נגיע עם אותו שאלון סחי לבני נוער הנוער שמשתתפים בתוכנית לאחר שנה. זה לא היה שאלון אנונימי, זה כן שאלון חסוי, ככה שנוכל לנסות לעשות איזשהו מאצ'ינג בין החבר'ה שענו שנה שעברה לחבר'ה שיענו השנה, ולראות אם יש איזשהו שינוי שקורה. זה המערך המחקרי. עכשיו, הקבוצות המחקר שלנו. ענו לנו על השאלון... כן, פה אני רוצה לך שנייה אחת. כן. רואה, דיברנו מראש. שני דברים. אחד, שימו לב שהרבה מהמדדים שאופרי והצוות שלה בדקו, מאוד מזכירים את מה שסגן השר אמר בבוקר, המדדים שאנחנו מדברים עליהם, על איך להסתכל על מערכות חינוך בכלל. הדבר השני, אופרי, כמובן יש מי שרוצה את המחקר, אנחנו נוכל לנארגן את כל המחקרים ונעביר קדימה. לנו מאוד חשוב לדעת, כבר עכשיו, מעבר לעומק של המחקר, והמחקר מאוד מעמיק, ועוד יש הרבה תוצאות שהם יהיו בדרך, זה מה המסרים העיקריים שאת רואה עד כאן לכולנו. זה עוד שקר אחד. אוקיי, אז אני עוברת את אלה המספרים של המשיבים שלנו, והממצאים העיקריים, זה מה שהתכוונת, והשקף הבא זה חצי דקה לזה, חצי דקה לזה. מה שמצאנו, שזה החידוש של המחקר הזה, שזה אחד הדברים הכי מעניינים, מצאנו כאן איזשהן מדרגות, מדרגות שעולות. יש לנו כאן, נוצרו לנו שלוש קבוצות, קבוצה של שתי קבוצות של חבר'ה של סחי וקבוצת ההשוואה. שתי קבוצות של חבר'ה של סחי, שזה היה השקף הקודם שצח זירז אותי,
זה היה חבר'ה ותיקים וחבר'ה חדשים של סחי. חבר'ה ותיקים זה מעל שנה שנמצאים בתוכנית, וחבר'ה חדשים זה עד שנה שנמצאים בתוכנית. לא כל המדדים, רוב המדדים, כמעט כולם, יצאו לנו מדרגות, ככה וזה הבדלים מובהקים ומשמעותיים. ככה שהחבר'ה הוותיקים של סחי תמיד היו גבוהים יותר מהחבר'ה החדשים של סחי, אבל שני החבר'ה האלה היו הרבה הרבה יותר גבוהים מקבוצת ההשוואה. ככה שהשונות בין שלושת הקבוצות הייתה מובהקת ומשמעותית. מה למדנו בעצם מכל המחקר הזה שניסיתי על רגל אחת? למדנו ככה, קודם כל מה שאברהם אמר, יש כאן השפעה מהירה. עכשיו יש כאן ציטוט של אחד הנערים של סחי, שמעשה קטן שלי, שדורש ממני מינימום מאמץ, עוזר בצורה ניכרת לאחר. זה בעצם מסכם את ההשפעה המהירה. תוך מפגש אחד או שניים של התוכנית, החבר'ה האלה משנים כיוון לגמרי, משנים תודעה. מעורבות ויזמות אישית, הנערים האלה שמגיעים לתוכנית של סחי ורואים כמה קל לעזור לאחר, מתחילים להיות מעורבים יותר בחברה וליזום בעצמם פעילויות נתינה. הייתי נותנת לכם כאן מלא דוגמאות, אבל אין לנו זמן. הדבר השלישי זה העלייה במדדים שדיברתי בפעם הקודמת, והדבר חשוב, וזה אני חושבת שצריך דיבר עליו, זה האטיטיוד שלהם, הגישה שלהם לחיים, הם רואים פתאום משהו אחר, ראיית הטוב, לבוא יותר פעמים בגישה חיובית ובהסתכלות טובה, ולא שכולם באים להילחם או להתגרות, להיות יותר מנוח ושלב עם עצמך, ולכבד כל אדם באשר הוא ללא כל הבדל וכולנו בני אדם. זה שינוי אטיטוד עצום בין נערים שכועסים ועצבניים ורוצים, הולכים למלחמה, לבין פתאום הם לא כועסים יותר והם יותר מכילים, הם יותר מקבלים, הם יותר מבינים. שוב, יש לי כאן מלא דוגמאות, מי שירצה אחר כך אני אשמח לתת. והדבר האחרון שאני רוצה לגעת בו זה הרחבת המעגלים. החבר'ה האלה מתחילים להרחיב את המעגלים, קודם כל של עצמם, הם נפגשים עם אנשים אחרים ומרחיבים את המעגלים של עצמם, זאת אומרת החבר'ה שמכירים תרבות מאוד מאוד מסוימת, פתאום מכירים תרבויות שונות ונעשים יותר מקבלים ומכילים, והדבר השני שזה הדבר המופתיע שהמחקר הזה מצא, זה שהמורים וההורים נכנסים לתוך הפעילות של הנערים, זאת אומרת, הנערים נובעים אותם, זה לא שההורים והמורים משפיעים עליהם, אלא שהנערים עצמם משפיעים על המורים ועל ההורים, ועל הסביבה שלהם ליצור פעילות נתינה. יש אימא אחת שסיפרה לי שהילד שלה מכריח אותה כל יום לבוא לפעילות של, כל שבוע לבוא לפעילות של סחי, כדי לראות בעצמה מה זה הדבר הזה. ואלה ההשפעות הכי גדולות של התוכנית הזאת שנמצאו במחקר. תודה רבה. בהזדמנות זו נגיד תודה רבה גם לחיים ולאברהם ביחד עם אופרי על השיתוף של כל התהליך הזה. במעבר מאוד מעניין אנחנו עוברים לדוקטור ברוך ברעב, שדוקטור ברוך ברעב הוא ראש החוג לחינוך בלתי פורמלי במכללת דוד ילין, הוא מרצה במכון לקרימינולוגיה ובאוניברסיטה העברית וגם אצלנו באקדמית אונו. הדוקטורט של ברוך עסקה באלימות ומניעת אלימות בספורט, וחשוב לא מאוד להציג את העובדה שהוא ראש שבט הצופים יונתן מבשרת ציון, אז אני הצגתי את זה גם כן, אבל פה אני רוצה להתחיל איתך בשאלה, ברוך, תודה רבה שהצטרפת אלינו. שלושת הדוברים הקודמים שלנו התחילו ודיברו על השינוי תודעה, התחלנו גם בשינוי תודעה של הצוותים, אבל בעצם שינוי תודעה של אותם נערים, שהם בעצם אלו, שאם שמחנו עליהם, הם השפיעו עלינו כלל החברה, והם הפכו אותנו למורים יותר טובים, להורים יותר טובים, ופה אני מפנה את הסיפור אליך, לספר את האירוע שאתה ככה נקלע אליך, ביחד עם פרי, שתכף אני אציג אותה לאחר הצגה של האירוע אצלכם. בבקשה. טוב, תודה רבה. רק תגיד לי תכף שהשקופיות טובות, אז אני אתחיל מהדברים של חיים, שתמיד ככה נורא מרתק לשמוע אותו, חיים, מישהו שגדל מהשטח ופיתח את כל הפדגוגיה הטיפולית. אני מתחיל עם זה כי במידה מסוימת אנחנו עשינו איזה משהו בעבודת שטח, שתנועת הצופים נמצא אותו בהמשך, ואני רוצה להציג אותו. צריך לא להזכיר, אני ניהלתי עד לפני שנה וחצי הוסטל לנוער בסיכון במשך הרבה מאוד שנים, וככה שבעצם באופן טבעי הייתי בדרך כלל ממשיך לדבר על נוער בסיכון אחרי חיים, אבל היום אני מגיע מכיוון אחר לגמרי, ובעצם אני רוצה לטעון שני דברים מרכזיים. עברה השקופית, צח. כן, כן.
שני דברים מרכזיים. הראשון, דברים שהם מוכרים, אבל אני חושב שצריך להדהד אותם ולחשוב עליהם מחדש. הראשון, שגיל ההתבגרות כולו ולכולם הוא גיל בעל פוטנציאל סיכוני, והדבר השני הוא כשיש לבני נוער משמעות, דברים משמעותיים לעשות בחיים, הם, בדיוק כמו הדוגמה של סחי, זה יהיה מרכיב מאוד חשוב בחוסן שלהם, מהתנהגויות סיכוניות. אבל לעומת זאת, וזה נכון לגבי כל הנוער, אם לא היו דברים כאלה משמעות חיוביים, הם ימצאו משמעות בדברים שליליים. אצל כל הנוער, גם בתנועות הנוער, ועכשיו נספר בעצם את מה שקרה. לפני שש שנים גויסתי על ידי ראש השבט ביישוב שלנו, שבט יונתן, איש יקר בשם יובל אשרי, לעזור לו בהתמודדות עם איזה משבר מאוד גדול, שאתם יכולים לראות אותו עכשיו על המסך, שקרה בשבט שלנו. היו לי אז שלושה ילדים בשבט, שהיו שבעצם שותפים בגיוס שלי, בעיקר הבת הקטנה שלי, שהייתה בכיתה A, ולקחה מאוד קשה את השמועות שרצו אז ביישוב על סגירת השבט. זה היה סוג של צו 8 מבחינתי, ועד אז לשלוח אותם לצופים מבחינתי, זה היה לשלוח אותם למקום מוגן, הייתי בעצמי בצופים, זה היה נראה לי משהו שהוא מאוד רחוק מההתעסקות היומיומית שלי אז, כאמור, עם נוער בסיכון. לתדמתי הבנתי שבעצם מדובר באותו אירוע שאתם רואים כאן על המסך, הוא קצה, אירוע קצה של רצף של אירועים שהולכים במסלימים, במה שמכונה שבטים של בני טובים. אירועים שהפכו להיות מאוד מאוד נפוצים בצופים בפרט ובתנועות הנוער בכלל. אני מדבר קודם כל על אימוץ של מנהגים ומסורות שליליות מהצבא, כמו השפלת צעירים, מכות לחמשושים, כמובן שכמה שהחמשוש מקבל יוצא עם יותר סימנים על הגוף, אז יותר גבר, מועדוני קרב, מאבקי כבוד בין שבטים שונים. אבל אז ראיתי שהתחילו לאמץ גם דברים ממקומות יותר בעייתיים, וכאן צריך להזכיר את הדוקטורט שלי מעולם הספורט. תראו את התמונה הבאה, זה תמונה מלפני חודש, שבט בהנהגה שלנו, גם שבט מיישוב שנחשב ממעמד סוציו-אקונומי גבוה, גנב דגלים של השבט שלנו וגם של שבט נוסף. אין לי זמן, אז אני לא אשאל אתכם מה מיוחד או מה מוזר כאן בתמונה, אני אגלה לכם הדגלים הפוכים. מה זה אומר? כאן בדיוק התרומה של הדוקטורט שלי. דגלים הפוכים, כשאני גונב דגל לקבוצה, למישהו אחר, זה בעצם משהו שהוא מעולם האולטרס, מאותן קבוצות אלימות קיצוניות במגרשי הספורט, קבוצות שהן אלימות, גזעניות, שוביניסטיות. בארץ אתם מכירים את לה פמיליה של ביתר ירושלים, הקופים הירוקים, של מכבי חיפה ועוד ועוד. וזה תמונה מלפני שבועיים מהדרבי הירושלמי. אותו דבר בדיוק, הדגלים כאן הפוכים. הדגלים גם הפוכים במושג של גיים אובר, בסוף הדרבי הירושלמי, קבוצה של כמה אנשים מלה פמיליה, תוקפים את המנהיג של הבריגדה של הפועל ירושלים, מפוצצים אותו ממכות, הוא מאושפז לכמה ימים, כמובן שעל פי הקודים המקובלים הוא לא מלשין, הוא לא מתלונן במשטרה, הוא לא מוכן גם להתראיין על הדבר הזה, וזה ממש אימוץ של נורמות של מגרש הספורט, שגם על הדגלים, אם פעם נסתכל עליהם יותר לעומק, יש המון המון סמלים של האולטרס, כמו ה-ACAB המפורסם. יותר מזה, גם השנים האחרונות, בכל מה שכשאני כבר מעורב בצופים, אני מגלה ממש מושגים של עולם הפשע. אנחנו רואים פה את כיפה אדומה. מה זה כיפה אדומה? כתוב לכם, מקרה של שבט בצפון תל אביב, שעושה כיפה אדומה כמה חבר'ה משבט אחר. תופסים אותם, מפוצצים אותם, נגמר באשפוז, וכמובן שאף אחד לא מלשין ולא מוכן לדווח. מלשין זה הביטוי של הנוער, כן? זה לא הביטוי שלי. הבעיה הכי גדולה... חשוב לי להגיד, רגע, שלא יפספסו אותך. כן. מה שברוך עבר לפה, הוא כבר מדבר על התנהגויות בתוך הצופים. הוא יצא בגלל שכדורגל ומספר על התנהגויות שאנחנו רואים, רגילים לראות את המקומות אחרים, אצל בני טובים בתוך הצופים. שמתי לך את הפוקוס שלא נשכח שזה עברת. זה אימוץ של מנהגים ממקומות אחרים, והבעיה הכי גדולה שאני פוגש באותה תקופה, או אחת משתי הבעיות הכי גדולות, שאני פוגש תנועה חסרת אונים, שלא יודעת מה לעשות עם כל החבר'ה האלה, שהכלים שיש לה הם כלים פרימיטיביים, כוחניים, אפשר גם לקרוא להם אלימים. מה זה הכלים האלה? להשעות, לסלק, לסגור, להעיף, בערך כמו לעקור שן דלוקה עם פלייר בלי הרדמה. הבעיה הייתה שכבר סגרו את השבט שלנו לפני אותו אירוע, כמה שבועות לפני זה לכמה חודשים. אז לא ידעו מה לעשות, אז רצו הפעם לסגור מאוד, לסלק מאוד וכו' וכו'. עכשיו אני רוצה כן להקדים את המאוחר ולהגיד, כמו שצריך להזכיר, לכנס פניתי ביחד עם פרי שושן, שבסופו של דבר, על סמך הניסיון שלנו, עוד מעט תציג את זה, הצופים בנו מודל
לשבטים האלה מודל שנקרא שבטי תפנית, משהו מאוד מרשים, אז תכף פרי תציג את זה, אבל אני רוצה עוד כמה דברים קטנים להגיד. כי הדבר המרכזי, אז התחילה איזושהי פעולה עם החבר'ה, עם השכבה הבוגרת, אבל אנחנו הבנו שאנחנו גם צריכים את הקשר עם הקהילה, כדי שהדברים האלה יתייצבו ולא יהיו חד פעמים. אני כן רוצה בעוד דבר אחד להקדים את המאוחר ולהגיד שבסופו של דבר לפני שנתיים, אתם רואים כתוב פה, זכינו בפרס של תנועת הצופים על התהליך שהשבט עבר ועל כך שהאלימות והמסורות השליליות ירדו בהיקפים של 80-90%. עוד דבר אחד שחשוב מאוד להזכיר אותו, זה מה שאני קורא לו מפגש האימה. בתוך כל המשבר מתאספים 300-400 הורים בבית התרבות בתיכון, בשורה הראשונה מתיישבת כל הגוורדיה של היישוב מראש המועצה ועוזריו, החניכים, השכבה הבוגרת, יושבת גם כן, ועל הבמה יושבים אנשי תנועת הצופים, כל הצמרת של תנועת הצופים. אני קורא לזה מפגש האימה, כי בערך תוך 3 דקות כולם שם צעקו על כולם. הצעקות היו בסגנון, אני אתבע אותך, אני אגיד לך על מה אני אתבע אותך, אני קשור למשרד החינוך, אני קשור לאיש הזה. אף מילה על חינוך. אף מילה על חינוך. המילה חינוך לא הייתה רלוונטית למפגש. ולמילה הזאת אני עוצר אותך, אני רוצה כן להציג את פרישה שם מאירי. זה בדיוק הזמן לדבר על השותפיות שאתה התחלת לדבר עליו. אני מתנצל, ברוך, אז זה מאוד מאוד חשוב שזה בדיוק החיבור ביניכם. חכה, אני אחזיר אותך, אל תדאג. אז זה בדיוק החיבור ביניכם, שבין זה שהמשפחות עצמם גם לא הגיבו לזה אלמנטים חינוכיים, ופה אני אשמח שתחבר אותנו לחיבור עם פרי. שאני אחבר, אז כן צריך תראה להגיד עוד שני משפטים, כי אנחנו יצרנו, אז רגע, תן לי פה רק להראות עוד משהו אחד. כי בסופו של דבר, באותו אירוע אלים, אלים מילולית, היה ברור שאנחנו צריכים לייצר איזה שהם דברים אחרים, קשרים עם כל הגורמים האלה, כשמה שליווה אותי זה המשפט שבעיניי הוא מאוד חשוב של בחור מכיתה י' א' שחלק מהחברים שלו נזרקו מהתנועה לתקופה מסוימת, בא ואמר מה שווה תנועה חינוכית שמסלקת את הבעייתיים ומשאירה את המחונכים. ואנחנו התחלנו לעבוד על המון המון קשרים בקהילה, אני מדבר על קשרים בתי ספר, אני מדבר על קשרים עם המועצה המקומית, אני מדבר על קשרים עם ההורים שזה בעיניי הבור הגדול, וגם על קשרים עם תנועת הצופים, זאת אומרת אנחנו מתוך הצופים אבל היה נתק בין השבט לשאר התנועה, ועכשיו בעצם כל מה שאנחנו התנסינו עליו, ואין לי זמן להרחיב, כי זה דברים שקרו אפילו אתמול בערב, פרי תמשיך, פרי מצטרף אלינו מבין הדרך אגב, צריך לתת לזה את הכבוד ואת הערכה, איך הצופים לקחו את מה שעשינו והפכו את זה לאיזשהו מודל רחב יותר. אז פרי, עכשיו זה שלך. ברוך, תודה רבה, פרי, הבמה היא שלך, ושוב תודה שהצטרפת לנו מרחוק. אז תודה רבה. אשמח לשמוע על השיתוף, גם הקשרים החברתיים, המעגלים, וללמוד קצת עם מה עשיתם. כן, אז אני באמת לקחת את התיאור מקרה, באמת זה היה טיפ אוף די אייס שברוך נתן על מה שהיה בשבט במבשרת ציון, ואני רוצה לדבר בעצם על תהליכים חינוכיים ותרבותיים שקורים בשבטים. שבט זה סניף בתנועת הצופים, מי שלא מקויל על הטרמינולוגיה, שבעצם אני רגע אגיד מה השורה התחתונה שלי, וזה מתחבר מאוד לדברים שנאמרו קודם על ידי חיים אויאל גם, וגם על בהצגה של סחי, זה החשיבות של השותפויות, והחשיבות של האמונה בחניכים והאמונה בשינוי שלהם, שזה המרחב הפוטנציאלי, כמו שחיים מגדיר אותו, מאוד מתחבר לזה. אז ברוך באמת היה שותף מאוד מרכזי בכל מה שקרה למבשרת, וראינו בעצם בשנים האלה שיש כמה תהליכים מאוד שמזכירים את התהליך הזה בכל מיני שבטים ברחבי הארץ, וזה היה באיזשהו תהליך שמצד אחד רצינו לשים גבולות של מסגרת, לסמן בצורה מאוד ברורה, מה מקובל ומה לא מקובל, סוף עידן הקונצים או השובבות הזאת שברוך תיאר כמה מקרים שחצו את הגבול, ומצד שני באמת הייתנו את ההבנה שזה לא נער אחד או שניים, שלושה נערים או נערות, אלא יש איזושהי משהו בתוך הפעילות הקבוצתית, בתוך התרבות אם תרצו, של השבט צופים שאנחנו רוצים ורוצות לנקות אותו. אז הבנו שאנחנו רוצים לשים גבולות ושהסיפור הוא בעצם קבוצתי, שורשי בעצם התרבות. שההתנהגות בעצם של כל הפרטים מושפעת מהתרבות של הקבוצה. אז אם אנחנו נטפל עכשיו בפרטים בקבוצה, כמו שברוך תיאר, בעצם נוציא אותה מהמסגרת, זה אולי יסייע באיזשהו טווח מאוד נראה לעין ומיידי, אבל זה לא יצייע לנו באיזשהו תהליך שינוי מעמיק, שעכשיו אנחנו מדברים 6 שנים אחורה, וניקח את הסיפור שוב של השבט, ומבשרת שהמצב הוא אחרת לגמרי בשבט הזה.
אז אנחנו צריכים בעצם לשנות תרבות של הקבוצה, על ידי חשיבה משותפת, יצירה של הסכמות, גבולות ברורים, שבתוך הדבר הזה נוכחות בוגרת, כי זה בסוף תנועת נוער, אבל שיהיה נוכחות בוגרת שהיא אוהבת, תומכת, מאמינה בנוער. אני כן אגיד שלפעמים שיש פגיעה מאוד משמעותית, אנחנו גם נרחיק נערים לפרק זמן מסוים, אבל זה לא המיין אישו של הדבר. אז בעצם מה שעשינו, זה למדנו מתוך התוכניות האלה, ובעצם תוכניות שהיו מלוות על ידי אנשי חינוך, עובדים סוציאליים, יועצים ארגוניים, ובנינו בעצם את תוכנית תפנית. שהמטרה של התוכנית היא בעצם לתת כלים לבעלי התפקידים בשבט, גם ברמת התנועה, גם ברמת ההנהגה, שזה ההנהלה האזורית, ובעזרת התוכנית בעצם יכולים גם לנתח את המצב של הבעיה, תכף ניתן כמה דוגמאות מאיך אנחנו עושים איזשהו אבחון תרבותי שכזה, וגם לקבל כלים באיך לבנות ולהפעיל את התוכנית הזאת בשבט. מדובר בתהליך באמת מאוד מורכב עם המון שותפים. אני אגיד חלק מהשותפים, זה בית ספר כמו שברוך הזכיר קודם, זה מועצה מקומית או מחלקת חינוך בעיר, כמובן הורים והחניכים והחניכות בשבט, כלומר הנוער הוא שותף מאוד מאוד מרכזי בתהליך השינוי, אנחנו לא מגיעים ואומרים הנה, זה הבעיה אצלכם, זה מה שצריך לעשות, אלא אנחנו ביחד איתם עושים גם את תהליך ההבנה וגם את תהליך של מה אנחנו רוצים שיקרה עכשיו. זו תוכנית שאומנם מורכבת, אבל יצרנו איזשהו מין מנחה כזה, שהמטרה היא בעצם לתת לשבטים האלה חכה, ללמד אותם לדוג, להיות שם במשך שנתיים, כי שינוי תרבותי, בעולמות של היועץ ארגוני, מי שמכירים, זה שינוי שלוקח המון המון זמן לעשות, משהו כמו שנתיים, אולי שלוש, תלוי באיזה שבט, ואז לצייר את השבט בכלים שעד היום, לדוגמה, השבט במבשרת, משתמש בכלים האלה, כי ברוך גם מחזיק את הגחלת, אבל גם כי יש דברים שנשארו שם כחלק מהתרבות בעצם של השבט, תהליכי למידה שעושים שם בשבט, אחת לכמה חודשים, איך פותחים מפעל, איך יוצאים לטיול בשבט, גם דבר שעושים את זה שם. אז בעצם ריכזנו את כל הלקחים, בנינו איזושהי תורה שהיא נושמת ומתאימה את עצמה לכל שבט, ואני קצת אגיד איך התוכנית בנויה ממש על קצה המזלג. היא בנויה בעצם משלושה חלקים. אז החלק הראשון שהוא מאוד מאוד משמעותי, הוא נשמע לפעמים פתיחה, אבל בעצם החלק האבחוני, שזה החלק הראשון, הוא כבר עושה את הצעדים הראשונים לקראת השינוי. כלומר, זה בעצם אבחון שבנוי משבעה מדדים, שזיהינו שהם המדדים המרכזיים בשבטים כאלה, ואנחנו בעצם לומדים מה בשבט שלנו עכשיו צריך לשנות אותו. אני אתן כמה דוגמאות, אז נגיד, באיזה אופן השבט שלי נותן מקום לשונות של הפרט? האם יש מקום לכל אחד ואחת בשבט להיות מי שהם רוצים, או שיש איזשהו כוח מאוד גדול, קונפורמיסטי של קבוצה, ואז אני לא יכולה להבין מה אני פרי רוצה. או נגיד, זה גם ברוך התייחס לזה, מה המערכת יחסים שלי עם ההנהגה, עם השלוחה של התנועה באזור, אם תרצו. האם זה איזושהי מסגרת ניהול, האם זה, יש לי שייכות לאזור הזה, או שאני ממש מתנגד אליו, ואפילו כל מה שהוא אומר רק בועט בנהלים של זה, או שאולי יש לי שיתוף פעולה, כזה המצב שהיינו רוצים להגיע אליו. אז זה השלב הראשון, להבין, ברגע שאני מתחילה לשאול שאלות, והנוער שואל שאלות, מה התרבות שלנו, מה נהוג אצלנו בשבט, מה הערכים שמובילים אותנו, אז הם כבר מתחיל תהליך השינוי. שלב השני הוא בעצם הבנייה החינוכית והארגונית, גם תוכן, שזה הכלי המאוד מרכזי שלנו בצופים כמובן, אבל גם שגרות העבודה, מהי מסגרת הלמידה שאנחנו עושים, איך ממש מבנה, לפעמים אנחנו פשוט מגיעים וצובעים את כל הקירות בלבן, ומחדש עכשיו מחליטים מה יהיה צבוע שם, כי התרבות היא גם כמובן באיך שהשבט נראה. והחלק השלישי שאיתו אני גם אסיים, זה בעצם מה העקרונות של התוכנית. אז יש נושא השותפויות שדיברנו עליו גם שהוא מאוד מרכזי, שזו מהבנה שהנער או הנערה הם אותו נערה בשבט צופים, בבית ספר, בבית, בחור כדורסל, בחור ריקוד, whatever. והכוונה היא לספק לו חינוך ומסרים שהם הוליסטיים ורק ככה להצליח בשינוי. וכשיושבים בישיבה כזאת, אז ההבנה הבסיסית היא שהנערים עליהם של כולנו, וזה לא הבעיה, לא של הצופים ולא של הבית ספר ולא של איזשהו משפט מסוים חלסם את המעגל הזה, ומעולה. פרי, סליחה שאני ככה עוצר אותך ושתות תודה שאת מרחוק איתנו. מה שככה ברוך ופרי העלו לנו, זה נקודה אחרת לגמרי של שילוב חברתי, לראות איך דפוסים שחברתית לא מקובלים, שלא מאפשרים להם להשתלב בחברה למעשה בצורה התנהגות הזאת, ויותר גרוע מזה, לפעמים לא מאפשרים לאנשים אחרים להשתלב ולהיות הפוגעים,
זה הנקודה באמת שבו אנחנו כאנשי חינוך ונשות חינוך יש לנו ביטוי, ותודה גם שעליתם על זה, ותודה גם שפניתם בצורה הזו, ושמו ברכות על המעמד. אנחנו עושים מעבר חד לדוקטורנט שיש לנו, מתניה ריגר. רגע, נעלמת לי פתאום. סליחה, תגיד אלן. אלן. אלן, אלן. מתניה, אתה איתי? כן, כן. מה שלומך? יופי. נהדר. אז מתניה הוא דוקטורנט בבית ספר לחינוך באוניברסיטת בר אילן. הוא מנגיש אקדמי בפרויקט עוצמות בבר אילן. הוא מרצה במכללות להכשרת מורים. מה שאנחנו נעסוק בו עכשיו, הנה, הצלחתי לתפוס אותך, סליחה שנייה, יופי. הצלחתי. והם מלמד אצלנו, נכון. מתניה, אז קודם כל תודה רבה שאתה מצטרף אלינו, ואנחנו עושים עכשיו ראייה אחרת של שילוב ומחקר בנושא הזה. אז מתניה, זה הזמן שלך להציג גם את השילוב שלך, שפה של ילדים מחוננים עם מוגבליות, וההשפעה ככה של מה שלמדת, ואיך אנחנו יכולים להשתפר גם בתחום הזה. בבקשה, במה שלך. תודה רבה. תודה רבה לקריה האקדמית אונו, שאני גם זוכה להיות מרצה בקריה ולכל המארגנים. המחקר שאני אתאר לכם, זה בעצם התזה שלי, שעשיתי בהנחיה של פרופסור חפציבה ליפשיץ מבר אילן. ואני אומר, עם כל השאלות מחקר והמדדים והפרטים, צריך לזכור מה עומד בבסיס של המחקר. בעצם באמת להתחבר או לחקור תופעה שמתחזקת עם השנים, שזה שילוב של אנשים עם מוגבלויות בחוגים, בחינוך הבלתי פורמלי. התופעה הזאת לא הייתה הרבה מאוד שנים, היא יחסית תופעה חדשה, ובעצם המנחה שלי יצאנו לחקור את התופעה, כל מיני דברים שקורים שם. אז צריך קודם כל לזכור את הבסיס של המחקר. אפשר לדבר הרבה מאוד על החוויות האישיות שהיו לי שם, וגם תחום שאני גם פחות הכרתי. אז זה נורא נורא חשוב, החיבור הזה בין החינוך המיוחד לבין החינוך הלא פורמלי. אנחנו צריכים לזכור בזה, וכמו שדוקטור צח אמר, גם להתחזק בנקודה הזאת, ולא לחשוב שלא מגיע להם. מגיע להם גם משתתף בחוגים. עוד איזה משפט אחד לפני שנצלול למחקר, שאני אפילו מכיר ויודע, שמה שסיפרו לי במנהל של המתנסים, בחברה למתנסים, שעשיתי איתם בשיתוף את המחקר, שיש שם אפילו תופעה של חוגים שמשתתפים so called אנשים רגילים עם אנשים עם מוגבלויות ביחד בחוג. זה לא רק חוגים של אנשים עם מוגבלויות, שכולם שם עם מוגבלויות, אלא יש גם שילוב של אנשים רגילים ואנשים עם מוגבליות בחוגי כדורסל. דני, תרשה לי להעיר לך שבאמת הנושא הזה של בחינוך המיוחד יש הרבה מאוד שימוש בעקרונות של החינוך הבלתי פורמלי, כך שזה לגמרי לא מפתיע שאנשי החינוך המיוחד מאוד פתוחים לדברים שמן הסוג הזה. נכון. אני אומר, בחינוך המיוחד, אני גם מגיע מהתחום, אני מורה לחינוך מיוחד, הם מאוד פתוחים ומאוד שמה. הנקודה היא שאני חושב שלא תמיד נתנו הזדמנות לאנשים עם מוגבלויות להשתתף בחוגים. זה כן משהו יחסית חדש, אבל אני מה שאני רוצה לעשות, ברשותך, אתה אומר שני דברים חשובים, ואחד מהם החשוב שהוא ככה רץ אצל כל הרצף בינתיים, ולא שתיאנת כולם באחד עם השנייה, זה שבאמת הסיפור של השינוי תודעה, גם של צוותי החינוך, אבל גם של הנוער, ילדים, גם המשפחות וההורים שלהם,
הוא חלק אחד. בגלל שיש לנו ממש דקה שתיים, הזמן אף לנו, אנחנו לא שמים לב. אנחנו נשמח לדעת במחקר שיש לך עד עכשיו, ככה זה שניים, שלושה דברים שמהם נוכל ללמוד קדימה לשילוב. כן. בשתי דקות, בשתי דקות. פחות. כן, פחות, וואו. טוב, אז אני ארוץ מהר ישר למסקנות, אפילו אני אראה לכם את המצגת. בעצם מה שזיהינו, אני אגיד את זה ככה ממש בקצרה, שיש אינטליגנציה ייחודית, בעצם חיפשנו, עשינו השוואה בין אנשים עם מוגבלות שכלית, שעוסקים בספורט, ובין אנשים מוגבלות שכלית שעוסקים במוזיקה. זיהינו את האנשים שהם נחשבים מחוננים מכל הקבוצות, זאת אומרת, זה לא אנשים שרק הולכים לחוג בשביל ה-well-being, מה שפה הזכירו, אלא זה אנשים גם שהם מוכשרים, שבעצם זיהינו יחד עם העמותות שעבדנו איתם, שהם גם מחוננים, הם ממש מוכשרים יחסית מהקבוצה שהם מצטרפים. ומה שזיהינו זה שיש אינטליגנציה ייחודית לכל קבוצה. מי שמכיר את המושגים, אינטליגנציה קריסטלית, אינטליגנציה פלואידית, סליחה רגע, טעות שלי, סליחה. ככה אני מנסה להגיד את זה מאוד מאוד בקצרה. אז זיהינו שאינטליגנציה פלואידית היא בקבוצת המוזיקה, אינטליגנציה קריסטלית היא בקבוצת הספורט, ועשינו גם מחקר איכותני, אבל לא נוכל עכשיו להיכנס אליו. בעצם המסר שרצינו להגיד זה שאנחנו רוצים לעודד, הזכירו פה מקודם את הנושא של השכלה כמשהו מאוד טיפולי, משהו שמקדם נוער בסיכון, אז גם המסקנה שלנו שהשכלה בתחום שבו הם מוכשרים זה בעצם משהו שיפתח אותה ויתן להם הזדמנות לתעסוקה ולמימוש הפוטנציאל שלהם. זה ממש בקצרה מאוד מאוד מאוד. אבל המסר שלך הוא נורא חשוב. טוב, אם אני אגיב לזה גם כן, אבל המסר שלך מאוד חשוב, ובואו נזכיר את מה שחיים דיבר בהתחלה, הסיפור שההשכלה כמוביליות חברתית, בכלל הרמות, סליחה אם אני רציתי להגיב. כן, רציתי להגיד שבנושא הזה של שינוי התודעה, אני לא יודע אם מישהו מכם ראה, יש עכשיו בנטפליקס איזו סדרה בשם הרופא הטוב על רופא אוטיסט, ואם אנחנו מדברים על שינוי תודעה וששימוש בהשכלה כאמצעי לנורמליזציה ולהעצמה, אז אפשר בהחלט גם להתרשם שם. שגם בחינוך המיוחד. בפירוש. נכון, לעשות את זה. חברים, תודה רבה לכם, מתניה מאוד חשוב, ככה יש איזה רצף בין כולם. אני רוצה לעבור במעבר חצי חד למסקית הודסמן, נכון אמרתי נכון? שמסקית היא מרצה במכללת קיי, ובאחווה אם אני זוכר נכון, ולמדת בתוך המסלול, חלק ממסלול המחקר באוניברסיטת בן גוריון, המחקר של מסקית עוסק בקשר בין אוכל למערכות החינוך, ופה יש פה כמה קבוצות שדברו איתכם, וגם במיליה בהתחלה דיברנו על הסיפור של הזנה. מסקית, הבמה היא שלך, פה להרבה מאיתנו מי שמכיר את העולם שבין הזנה לבין חינוך, זה רגע שרובנו בטח בחינוך הבלתי פורמלי, מכירים את המשמעות שלו. אז מסקית, הבמה היא שלך. תודה רבה. אז קודם כל, ההרצאה הזאת לא תעסוק בבישול ככלי חינוכי רגשי, היא תעסוק בכלים השלכתיים ועבודה עם נוער בסיכון. אני אתחבר לחיים לגמרי, כי בעצם אנחנו מביאים את הסטודנטים שלנו לקידומי הנוער ולאגף א', ואנחנו בעצם בקורס הזה של עבודה עם נוער בסיכון, מלמדים כלים השלכתיים, ביניהם גם בישול, אבל היום אני לא אעסוק בזה. ובעצם שתי הנחות היסוד שלי הם אלה, אחד שהאקדמיה חייבת להיות מחוברת לשטח, אי אפשר שסטודנט יגיע לקידום נוער ולא ידע מה קורה שם, ושתיים שמורה הוא איש טיפול, קודם כל ויניקוט אמר בהרצאה המפורסמת שלו לאנשי המתמטיקה, למורים למתמטיקה, איש חינוך הוא איש טיפול, ואי אפשר להגיע למצב שמורה לא יודע להתבונן או לעשות דיאלוג שהוא דיאלוג רגשי עם ילדים,
היועצת של בית הספר העמוסה ומלאת, עם הידיים המלאות לא עומדת ומחכה לילד בכניסה לבית ספר, אלא בעצם המורה או המורה המקצועי או המורה שבעצם עובד עם התלמידים, אם זה בקידום נוער או אם זה בכיתות הרגילות. אז אני רוצה בעצם להציג שני קורסים, זה אותו קורס בעצם, אחד של המגזר הבדואי, וחיים תכף יראה שאנחנו מתייחסים גם לסגב שלום וגם לתל שבע ולתוצרים, הנה כבר יש לנו פה נערות שעובדות עם הכלים שאנחנו מפתחים בתוך הקורסים. אז בעצם מה שאנחנו עושים זה תהליך מקביל, המורים לומדים תיאוריה, מפתחים כלי, הרי מורים שמגיעים לאקדמיה כל הזמן מבקשים כלים, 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 אנחנו מפתחים איתם כלים, בכל שיעור הם מפתחים כלי אחר, הולכים לשטח ומתנסים בעצם במסגרות לנערים בסיכון, בקידומי הנוער, בכיתות שחר מבר, אתגר, בכל הכיתות האלה הם בעצם מתנסים בכלים שלנו וחוזרים ובעצם עושים עיבוד. עכשיו אנחנו יודעים שהרבה מאוד ממי שמגיע ללמוד הם נערים בסיכון לשעבר, שצריכים לסגור את התקופה הסיכונית עם עצמם. אז הם בעצם עושים איזושהי סגירה בתוך הקורס הזה, גם עם עצמם, בעצם לתהליך שהם עברו כנערים בסיכון. אז למה בעצם? אז בעצם אנחנו עושים את זה כדי בעצם לחבר, לעשות את החיבורים האלה ולתת להם את הכלים וגם בעצם לפתח את החוסן שלהם. לעבוד עם נער בסיכון זה לחוות את הנערות הסיכונית של עצמך וזה גם להיפגש עם חומרים מאוד מאוד קשים. אז באמת, באגף א' יש את עובד החינוך טיפול, אבל בכיתות הרגילות לא. ואין מי שיאבד את הקושי הזה, היום עשיתי חובת דיווח ומישהו עכשיו יושב ומדבר איתי על זה, אין את זה, זה לא קיים. אז בעצם אנחנו נמצאים שם גם כדי להחזיק את הקושי, ואנחנו נדבר בעצם על שני מושגים שבעצם עולם החינוך משתמש בהם, אבל גם בעולם הטיפול, אחד הוא השלכה, הכלים ההשלכתיים הם בעצם איזשהו סוג של מנגנון הגנה, אני משליך חלקים שהם חלקים לא רצויים אצלי למשהו אחר או לכלי אחר, וקל יותר לדבר באמצעות הכלי הזה. הדבר השני הוא כמובן החזקה, החזקה מפורסמת של וויניקוט, ונגיד כבר שעולם הטיפול כבר התעורר מזמן, אני לומדת בתוכנית של וויניקוט בחינוך, עולם החינוך כבר מזמן מחבר בין חינוך לטיפול, אנחנו עוד נמצאים שם קצת מאחור, המערכת הרגילה, אז בעצם החזקה שהיא גם החזקה פיזית, אבל היא גם החזקה נפשית וסימבולית. זאת אומרת, המורה לא מתפרק אל מול הקושי שנמצא שם של התלמיד, ולא נכנס שם לאיזשהו בלבול ומתפרק. חיים דיבר על רצף קודם, אז הרצף הזה, הרציפות, על לקום כל בוקר, על ללכת ולהוציא את הילד מהמיטה, לשמור על הילד ולא להתפרק אל מול הקשיים. אז קצת על הכלים, אנחנו נציג את הכלים שאנחנו עובדים איתם, ונביא גם שני סיפורים של, של, של סטודנטים. אז קודם כל קלפים וקוביות, המורים בעצם מפתחים כלים שאיתם הם יוצאים לשטח, דיברנו קודם על הבישול, ובאמת בקידומי הנוער אנחנו רואים פינה של אוכל כל הזמן, אז גם הנושא של האוכל נכנס פה מאוד מאוד, כי זה התחום שאני חוקרת, אבל הנה למשל קלפים שמדברים על מצבים רגשיים, אנחנו רואים מצד ימין קלפים של עצים שמדברים על מצב נפשי, ומצד שמאל קוביות שמדברות על עונות השנה ועל כל מיני מצבים שנמצאים בטבע, שבעצם הם אותם מצבים שיכולים להיות מצבים רגשיים גם. אנחנו רואים פה כבר את היישום בשטח, אנחנו רואים פה קידום נוער בסגב שלום, ובתל שבע עם סטודנטית בבית החם לנערות בסיכון, ומצד ימין קלפים שפיתחו על דימוי גוף של נסיכות דיסני, שאנחנו יכולים לראות שדימוי הגוף הוא גם דימוי גוף שונה, זאת אומרת יש לנו פה נסיכות שמנמנות, יש לנו כאן בעצם פיתוח של כלים שהם כלים מגוונים, שהנערות יכולות בעצם להזדהות איתם. מקום בטוח, אנחנו מדברים הרבה מאוד על הנושא של מקום בטוח ומרחב בטוח, אז שוב, הקופסאות שעומדות על השולחן, הרבה הרבה קופסאות, זה עבודה של נערות אחרי שהסטודנטית עבדה איתנו, יש לנו פה שתי קופסאות, אחד של החדר שלי, שסטודנט שדיבר על מוזיקה ועל החדר כמקום בטוח ומרחב בטוח, וסטודנטית שבעלי החיים והטבע זה המרחב הבטוח שלה, ולמעלה כבר את היישום המיידי בתוך קידום הנוער בתל שבע. יש לנו כאן סטודנטית שתנועת הנוער, אנחנו רואים פה את הנכון, צופים, נכון שזה צופים? תנועת הנוער הייתה המקום הבטוח שלה, עם החברות, כל זה נכנס לתוך קופסה, ומצד שמאל סטודנטית שמגרש הטניס, החברים והספורט, קודם דיברו על ספורט, הוא המרחב הבטוח, וכאן יש לנו עבודה מאוד מרגשת של סטודנט שהיה נוער, נער בסיכון בעצמו, הגיע גם למצב מאוד מאוד קשה, היום הוא איש צבא, יש לי אישור כמובן לספר את כל הדברים האלה, ונקרא שנייה מהדברים שלו.
אבי מורי היה שליח ציבור בבית כנסת, הוא היה איש מאמין שחינך את ילדיו בדרך התורה והמצוות. לא היינו חרדים, אבל חונכנו ברוח המסורת וברוח שדרך התורה היא דרכיה דרכי נועם. ההליכה לבית הכנסת ביום שישי לא הייתה עניין של בחירה. כולם הלכו לבית הכנסת בשכונה, גם אם אחר כך ראו טלוויזיה. בפרק הזמן המאוד קצר שהיה לי עם אבי טרם פטירתו, בטרם עת, הוא הצליח להחדיר בי אהבה כל כך גדולה למסורת, לדת, לפיוטים ולתפילה. הייתי כבר בן, הייתי בן פחות משבע שהוא לימד אותי את עמי המקרא. כשאבא נפטר קבע בי משהו, כעסתי על כל העולם, הפכתי לילד מריר ואלים, ומשם רק צללתי אל התהום. אמא שלי היקרה שניסתה להשתלט על פרא האדם שהפכתי להיות, ניסתה לדבר על ליבי שהמשיך ללכת לבית הכנסת כדי שלא ידידו האנשים שבנו של הרב הפך להיות פושע. ואני לא יכולתי, לא יכולתי לחזור לבית הכנסת ולראות את מקומו של אבא יתום. הוא יצר פה בעצם קופסה של בית הכנסת שהוא בעצם עומד ומקריא מתוך החוסר של אבא שנפטר, ויצר פה איזושהי סגירת מעגל, שוב, סטודנט שסוגר מעגל עם הנערות בסיכון שלו, יוצר לעצמו מקום בטוח, ואז יוצא לנערים ומסוגל ליצור להם מקום בטוח בתוך המרחבים שלהם. תמונת כמוסה, זה עוד כלי שעבדנו עליו, בעצם תמונת ילדות, שאנחנו בונים עליה שכבות של התבגרות, מה הוספתי לעצמי בבגרות, אז אנחנו רואים את הסטודנט הבדואי מצד שמאל, שהוסיף בית ומשפחה, ואוטו וכל מיני סמלי סטטוס, ואנחנו רואים כאן גם את הילדה משמאל, שהיא שוב ילדה בלי אבא, עם סיפור מאוד מאוד מרגש, כשהיא מספרת לנו את הסיפור, שאבא נמצא, היא בעצם גדלה בלי אבא, אבא התחתן וגדל ונמצא בבית ממול עם אישה אחרת, ומגדל ילדים אחרים, וכל הזמן היא נזכרת איזה נסיכה היא הייתה, ואיזה נסיכה היא הייתה של אבא, ובעצם יוצרת את עצמה כנסיכה בתמונת כמוסה. יש לנו את התמונה מצד ימין, את התמונה מצד שמאל עם השכבות החדשות, אז אנחנו רואים בעצם את התוספות שהם הוסיפו לעצמן. עשר שניות ואחרון. כן, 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 כלי אחרון שלנו, הוא בעצם הכלי שעובד על עצמי אמיתי ועצמי כוזב, המסכה מבחוץ והמסכה מבפנים, מה אני מראה מבחוץ ומה אני מראה מבפנים, שימו לב, זו אותה מסכה, זה הסטודנטית עם אותה מסכה, שמראה לנו איך העולם שלה נראה מבחוץ, ואיך העולם נראה מבפנים, שוב סטודנט שמראה את התהליך שהוא עובר, ובאמצעות הכלים ההשלכתיים אנחנו מחברים לשטח, אנחנו מתחברים למושגים הטיפוליים ומוציאים את הסטודנטים שלנו אסופים יותר ומוכנים יותר להגיע למגע ולתהליך רגשי עם נערים. תודה רבה. אז כן, תודה רבה, זה היה מאוד מרגש ובקצב מטורף, והיה מאוד מאוד מעניין, אבל גם את מצליחה להוביל אותנו באמת להרצאה המסכמת שלנו, שלאחר מכן גם ניתן לחיים ולמניו לתת סיכום קצר וכל הסובבים לשאלות, את מובילה אותנו לאלמנטים של סובלנות חברתית. וכך מחברת לנו את כל המעגלים שדיברנו עליהם, כי באמת שילוב בחברה גם דורש סובלנות של כל הצדדים והיכולת אמונה הזאת, ובהזדמנות זו... משפט אחד אני רוצה לומר, כי באמת מאוד נהניתי מהדברים של מסכית, כי הרבה פעמים אנחנו נתקלים בתופעה שכשאנשים מדברים על חינוך בלתי פורמלי, אז הם איכשהו, יש לזה איזושהי סטיגמה שזה פעילות חברתית של תנועת נוער וכך הלאה ו... חוגים וכל מיני דברים של תרבות פנאי, אבל האמת היא שהעקרונות של החינוך הבלתי פורמליים הם באמת עקרונות שאפשר וחשוב להשתמש בהם לצורך יצירת פדגוגיה טיפולית, והדוגמאות שמסכית נתנה פה אני חושב שהם מאוד מחזקים את העניין הזה של החינוך הבלתי פורמלי, הוא גם יש לו יסודות טיפוליים, ולא רק של פעילות פנאי. נכון. תודה, עמנואל, על הדברים חשובים ומסכית. את ממש העברת אותנו לעורך דין ירון כנר. ירון הוא מנהל מרכז הינם לסובלנות חברתית, דוקטורנט לסוציולוגיה ומרצה למשפטים וחינוך באקדמית אונו ובמכללה למנהל. ירון, אתה הפרק הסוגר שלנו, וככה מחבר אותנו לכל הדברים שדיברנו במושב הזה. בבקשה. תודה צח ושלום לכולם.
המחקר שלי עוסק בכלים לקידום סובלנות חברתית. בעיניי, גם אני עוסק בזה מעבר לאקדמיה, זה אחד האתגרים החשובים ביותר היום של החברה הישראלית, שנקלעה לכיתוב חברתי קשה בין השבטים השונים, המגזרים השונים, והשאלות שמתלבטים בהם גם חוקרים וגם אנשי מעשה, היא איך מנסים לקדם חברה משותפת, סובלנית יותר, וזה מה שאני חוקר בדוקטורט. הזווית שאני אציג פה היום נוגעת לכלי אחד מאוד פופולרי בתחום של קידום סובלנות חברתית, והוא מפגשים, המפגש בין בעלי זהויות שונות. זו פרקטיקה ידועה וותיקה, אני זוכר אותה עוד מתקופתי כתלמיד ישיבה תיכונית, למדתי בנתיב מאיר בירושלים, ופעם בשנה היו לוקחים אותנו לראות חילונים. המפגשים האלה הם בדרך כלל בין חילונים, דתיים, יהודים, ערבים, ואנחנו היינו תלמידים דתיים, והיינו פוגשים אחת לשנה, שנתיים, תלמידים מתיכון חילוני, והם מכינים אותנו. זה היה נקרא סדנת דמה שתשיב. זאת אומרת, מראש אתה מגיע למפגשים האלה, טעון ודרוך לנצח באיזשהו ויכוח. מה שמעורר את השאלה, האם באמת הכלי הזה של מפגשים יעיל? זאת אומרת, האם הוא יכול לשנות תודעה של המשתתפים לכיוון סובלני יותר כלפי מי ששונה מהם? ואם לא, מה כן? אז בחנו במחקר, אני אתחיל אולי במסקנה שהיא כבר בוודאי מובנת מדבריי, המפגשים האלה בדרך כלל במתכונתם הנוכחית המקובלת, לא רק שלא מקדמים סובלנות, הרבה פעמים הם משיגים את התוצאה ההפוכה, הם מחדדים ראייה מתייגת כלפי האחר, והשאלה היא למה, או יותר נכון, מה כן? זאת אומרת, אם מפגשים מהסוג הזה לא מקדמים סובלנות, מה כן יכול לקדם סובלנות? אז אני אציג קודם כל את התמיהה שבלב המחקר. לכאורה, היינו מצפים שמפגש עם האחר ישכך קצת את הפחדים ממנו, כי הרי בדרך כלל מקובל לדבר על איזשהו פחד מהאחר שנובע מבורות כלפיו. כולנו חיים בתוך קהילות סגורות, יחסית בחברה הישראלית, בוגר מערכת החינוך, כמעט ולא פוגש לשיחה משמעותית, למפגש אמיתי, את בן גילו החרדי או הערבי, או מזהות מאוד שונה משלו, והבורות כלפיו בדרך כלל יוצרת סוג של וקום שאליו נכנסים כל מיני פחדים, שהם בתורם מעוררים מחשבות לפעמים גזעניות, אמוציות של שנאה, של התלהמות, דמוניזציה כלפי אחר, ולכן המחשבה היא שאם אנחנו נגשר על הפער של המידע כלפי אחר, כן, על הבורות, אלה יהיו עלי המרפא של הכיתוב החברתי. זאת אומרת, נעבוד על היכרות עם השונה ונשיג סובלנות חברתית, ומסתבר שזה לא קורה, או לפחות לא תמיד קורה. ואנחנו בחנו מאות מפגשים מסוגים שונים ובאורחים שונים, וגילינו דבר מעניין. מה שיותר עוזר כדי לגשר בין פערים של רגש, של יחס בין אנשים מזויות שונות, בחברה הישראלית לפחות, זה לא רק המידע כלפי האחר, אלא האמפתיה כלפיו. זאת אומרת, הרגש הוא מילת המפתח פה. מה אני מרגיש כלפי השונה? ואת זה לא כל מפגש יכול להורם. זאת אומרת, כשאני נפגש עם מישהו, אפילו למפגש משמעותי, שמלמד אותי הרבה, אבל הוא רק נותן לי את הידע ולא יוצר את הקשר האנושי, האמפתי, ביני לבינו, התודעה הסובלנית שלי לא בהכרח תשתנה, או ברוב המקרים אפילו לא תשתנה. מפגשים שכן מוכוונים ליצירת קשר אמפתי בין הזויות השונות, כן מצליחים לשנות איזשהו שינוי תודעתי בין המשתתפים השונים בקבוצות. אני אתן דוגמה מאוד ידועה למפגשים שלא יוצרים את השינוי הזה. יש איזשהו מנהג לקיים סיורי סליחות, לפעמים גם עם תלמידים, תלמידי תיכון, אבל גם מבוגרים, סיורי סליחות במאה שערים. ולכאורה, זה יוצר איזושהי תמונת מבט על החברה החרדית. המקבילה לזה, אגב, היא סיורים קולינריים בחברה הערבית, בכפרים, מה שנקרא סיורי חומוס או סיורים. בדרך כלל אתה נחשף רק לפן מסוים אצל האחר, כן? פן פולקלוריסטי, קולינרי, תרבותי מאוד צר, ואתה לא יוצר את ההזדהות הרגשית איתו. קודם כל, המפגש הוא לא הדדי. אתה מביט עליו מלמעלה בעיניים של תייר, שבא ללמוד על התרבות של הילידים במרכאות. זה לא מפגש הדדי שהוא מכיר אותך, אתה מכיר אותו.
ובעיקר זה מעשיר את חייך, זאת אומרת, זה נותן לך איזשהו ידע עליו, על התרבות שלו, אבל לא יצר לך את החיבור האנושי. אז מה כן יכול לעבוד? מה כן יכול ליצור אמפתיה שאנחנו מחפשים, שאותה אנחנו מחפשים במפגשים? אז אני אמנה ככה בקצרה שלושה, ארבעה עקרונות. עיקרון אחד ראשון, המפגש צריך לארוך זמן. זאת אומרת, בדרך כלל מפגש קצר יהיה גם שטחי. זה לא תמיד חופף, אבל בזמן קצר קשה מאוד להכיר את האחר. לעומת זאת, מפגש שמקדישים לו זמן של שהייה עם האחר, או שהוא סדרתי, שהוא קורא אחת לפרק זמן מסוים, מצליח ליצור את החיבור האנושי. דבר שני, כמו שאמרתי קודם, ההיכרות צריכה להיות הדדית. כן? אין דבר כזה חיבור אנושי מזה שאני צופה במישהו מרחוק. זה כמו לצפות בסרט של National Geographic, או לקרוא איזשהו מאמר. זה גם יקנה לי. סליחה, אני לא רוצה להרוס שמחות, אבל מבחינת לוח זמנים אנחנו... אז הלוחות זמנים זה עליי. יש לנו דקה, ואני אוציא אותם ל... בסדר גמור, סליחה. הכל בסדר, תמשיך. אוקיי, אז היכרות הדדית בגובה העיניים. העיקרון השלישי זה חשיפה לכמה שיותר רבדים בחייו של האחר, לא רק את היותו שייך למגזר מסוים, אלא את התרבות, הקשיים, הדת, המסורת, המשפחה, הסביבה הגיאוגרפית. והדבר הכי חשוב, מה מטרת המפגש? זאת אומרת, למה אתה נפגש איתו? מפגשים שהם מראש מוכוונים סביב ויכוח מסוים, ליבון נושאים שבמחלוקת, נשארים בדרך כלל סביב זה. מפגשים שהם מראש מוגדרים כהיכרות עם האחר ועולמו הרחב, יכולים ליצור את הקשר האנושי ואת החיבור האמפתי. ומשפט אחרון לגבי היישומים של המחקר הזה, וגם במערכת החינוך הפורמלית וגם הבלתי פורמלית, הם יצירת פלטפורמות שמאפשרות את המפגשים. ירון, זה היה פשוט, אני חייב לומר, מרתק. תודה רבה לך, חסר לנו חיבור והרבה נקודות למחשבה, ובעיקר מחשבה, דברים שאנחנו חושבים שאנחנו עושים, רב תרבותיות, אומרים לעצמנו כל מיני דברים, שבעצם לא רק שאנחנו לא מבצעים את זה, אנחנו לפעמים יוצרים אפילו מתחים ומעמדות, וכוחת הסגר במקום שלו. אני רוצה לאפשר, ותודה לסבלנות שאנחנו עברנו את הזמן, אבל היה כל כך מעניין ומרתק ש... זה נכון להקשיב לכולם. אני אשמח לאפשר משפט סיכום למנואל ומשפט סיכום לחיים, ואני אגיד את המשפט האחרון, ועם זה סיימנו את המושב שלנו, לקראת המעבר חזרה למליאה. מנואל, בבקשה. תודה. באמת אני חושב שהמגוון והאושר של הדברים ששמענו פה, שמציגים כל אחד את הדברים מנקודת ראות אחרת, הם מאוד מאוד עשירים, ואני חושב שהקו המקשר בין כולם הוא באמת ההתייחסות והשימוש בעקרונות של החינוך הבלתי פורמלי. אני חושב שמה שירון דיבר פה על מפגשים הוא באמת דבר, זה מזכיר לי, אני לא רוצה להאריך בזה, אבל אני השתתפתי בזמנו במפגשים בין נוער יהודי ונוער גרמני, לדבר על בעקבות השואה, וגם כן המפגשים המובנים היו מאוד בעייתיים, אבל כאשר היו מפגשים בלתי פורמליים, אפשר היה להגיע לדברים מאוד מאוד משמעותיים. אז תודה לכולם, ותודה על ההשתתפות שלכם. תודה, אמנואל. חיים, משפט מסכם? קודם כל, למדתי המון, וזה אחד מהמרכיבים שבהם אני משתתף בכנסים, אז אני מצליח בעצם ללמוד דברים חדשים ולראות גם על הדברים שאני חושב, איך בעצם עושים לי חשיבה נוספת, אז זה היה מאוד מאוד מעניין. שני דברים שמאוד חשובים לי להגיד. אחד, הנושא של פניות ללמידה, כל ללמידה. יש איזו המשגה, שילדים בסיכון, ילדים בחינוך מיוחד, לא פנויים ללמידה. אני חושב שצריך למחוק את המושג הזה. כולנו פנויים ללמידה. השאלה אם אנחנו מאפשרים מרחבי למידה מותאמים. והדבר השני, בעניין של הבנה טיפולית, מה שמסקית אמרה, שמאוד אהבתי את הדברים, אני חושב שהנושא של מורים הם מומחים לפדגוגיה. צריכה להיות להם הבנה טיפולית, שלא חס וחלילה יהפכו להיות מטפלים. אז זה היה מרתק, תודה רבה לכולם. תודה רבה, אז אני גם אסף לתודות, תודה רבה לכולם, גם שנשארתם עד הסוף, קצת אפילו אחרי הזמן.
תודה באמת לכל חברי חברות הצוות והפאנל. למדנו הרבה, אני חושב גם אחת מהשנייה, וגם היה איזה רצף חינוכי חברתי מאוד מאוד מעניין, ואולי בהזדמנות זו להגיד לכם תודה רבה על העשייה החברתית המשמעותית של כולכם פה, ומה שאתם עושים, באמת מקדמים חברה טובה וצודקת יותר. אז בהזדמנות זו תודה רבה לכולם, אנחנו נפגשים שוב בשעה 13:30 במליאה לפאנל המסכם. תודה רבה לכולם, אנחנו כמובן נפיץ חומרים שלכם לכל מי שיבקש. צח, תודה לך ולעמנואל על החזקת המשאב המרתק הזה. תודה רבה. תודה רבה. המשך צהריים טובים, וניפגש אחרי ההפסקה ב-13:30 במליאה.